ביקשתי גם לראות איך מרכיבים את הסוכה, אז היום תקבלו הרכבה של סוכה 3x4. טוב, זאת הסוכה שלנו, סוכת שלום, סוכה 3x4, חזקה במיוחד. הרכבנו את השלדה בסדר גודל של כמה זמן מקס? רבע שעה, השלדה מוקמת. עכשיו נעבור להתקין את הבד, בד מצנח לבן, וואו. ברוך השם, עוד רבע שעה והבד מורכב, בד לבן, מצנח, שלג, וואו. 4 חלונות, דלת אחת, שימו לב. הופ, הנה חלון, כבר נגלגל לכם את החלון. בוא אחריי. חלון אחד, חלון שני, חלון שלישי, ברוכים הבאים, סוכות שלום. מכירים את השיר פטיש מסמר ניקח מהר? תכלס, אין פה מסמרים, הכל פשוט, הכל קל, הרכבה, לגו. עכשיו ככה, למהדרין יש לבוד ויש את כל ההכנות, בוא תראה, את כל ההכנות לקשירה של הלבוד, להפוך את הסוכה למה שנקרא מהדרין פלוס. עכשיו ככה, נכנסים לקופון נופש פלוס, בוחרים סוכות, בוחרים את הגודל הרלוונטי, קונים את המחיר הכי טוב בארץ ואת השירות הכי טוב בארץ עם 10 שנות אחריות. חג שמח!